הגמד החכם במיוחד. כתבה ריקי זקן. בארץ רחוקה, במערה קטנה, גר לו גמד חכם במיוחד. כשמביטים בו מן הצד, לא ברור מדוע, הוא קופץ כל הזמן. קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. בבית, במקום אחר, יושב הילד אלעד. אלעד רוצה להיות כל דבר מלבד, להיות הוא עצמו. אלעד חשב שרק הגמד החכם במיוחד עשוי להבין לליבו. אך כיצד יפגוש בגמד? כיצד יגיע לארץ רחוקה אלעד? כיצד? כיצד ימצא את המערה? אלעד נשקף במיטתו, עיניו עצם, הקשיב לשקט, עד שנרדם. ובחלומו, משהו קופץ כל הזמן. קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. האזור לא מוכר, נראה כמו ארץ רחוקה. אלעד התרגש, ליבו הלם, אלעד חש בגמד החכם. בכל פעם שאלעד חושב על עצמו מחשבה לא טובה, משהו בתוכו קופץ, קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. זה הזמן, הוא כבר יודע, למקום שקט פוסע. לפגוש את הגמד החכם במיוחד. במערה קטנה שהיא אני עצמי, בארץ רחוקה שהיא ליבי. הגמד החכם במיוחד הוא קולי הפנימי. אלעד התעורר לחשוב טוב על עצמו ועל האחר, קולו הפנימי מדבר. ליבו קופץ, קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. הבעל אומר, אנחנו אוהבים אותך, כפי שאתה. גמד בין חמניות. כתבה ריקי זקן. גמד נחמד התעורר לו יום אחד, השמש כבר בחוץ קוראת לו, החמניות שותקות בשדה שלו. ויש לו יש לו לגמד הרבה מה לומר, כן הוא עבר. בדרכים מפותלות, בדרכים נסתרות, כן, הוא גמד עם סודות.
וסודותיו אינם כמוסים הם, משום שדברן הוא הגמד, ומספר את כל שעבר בדרכים לכל אחד. לא בוכה למו למי, כל היום מספר, אני ואני. מכירים כולם את הגמד המתוק, הגמד הנחמד, אשר אינו יודע לשתוק. גמד שבעיקר אוהב לדבר על עצמו. כן, הוא גמד שעבר בין ערים, בין גבעות טיפס, דרך על אבנים טועות. הוא גמד עם סודות, וסודותיו אינם כמוסים הם, דברנו הגמד, אך היום נשאר לבד. רק חמניות שותקות, מביטות בעיניו, רק חמניות צהובות, ממלאות אישוניו. חמניות שותקות, בשדה שלו, כך יצא לו גמד, ביום אחד. השמש כבר בחוץ קוראת לו, חמניות שותקות, בשדה שלו. עמד גמד מול חמניות שותקות, לא ראה אופק קרוב, ראה רק צהוב, צהוב חזק וטוב. צהובות החמניות, חמניות בערמות, חמניות לא נגמרות. משקות לשמש ולתכלת, הן בכל העולם חמניות יפות מאלה. עמד שם גמד קטן, ומילותיו נעצרו מעצמן. בין חמניות צהובות, שתקניות, למד גמד, עד לאן היא עפה, השתיקה עייפה. כל מיני ימים, כתבה ריקי זקר. אתמול פגשתי גמד עמוס בצחוק. הוא אמר, יש לנו כל מיני ימים. ביקשתי מהגמד, קח גם אותי אל הארץ של הלא כועסים. הגמד עונה, אינני מכיר כאלו קסמים. הגמד אמר, יש לנו כל מיני ימים. הגמד אמר, קורא לנו שאנו מתבלבלים. ואני בכלל לא רוצה להיות בארץ המבולבלים. אמרתי לגמד, קח אותי אל ארץ הצחוק, בבקשה. הגמד ענה, בקשה קשה. הרגשתי עוקף ולא עברה שם דבורה, זה היה מוזר. הגמד עמד ושר. לבדו, רק לעצמו.
הגמד יתעלם ממני, כאילו אני לא פה. הוא שר לו, עמוס בצחוק. ומבטי על הגמד, רק חשבתי, הוא כזה מיוחד. התקרבתי אליו. והוא בשלו, שר לו, עמוס בצחוק. נתתי לו נשיקה, אמרתי תודה. שיש לנו כל מיני ימים. גמד, הפעמונים, כתבה ריקי זקן. לילה אחד זה קרה, רציתי בתוך חלום מתוק להיעלם, אך לא הצלחתי להרדם. פעמונים קטנים מנגנים, פעם באוזן שמאל, פעם באוזן ימין. פעמונים קטנים מנגנים, מניין פעמונים הלילה, מניין מגיעים. פעמונים נעימים, מי זה בא בניגון? פעמונים, והניגון ערב לאוזני, לאוזן שמאל ואוזן ימין. הפעמונים קופצים, לא הצלחתי להרדם, לחשתי, היי מישה, איכן אתה? תצא. גלה מדוע באת, ומה אתה רוצה? אור קטן נדלק, לאפלת חדרי, מצאתי גמד על הכתף שלי. הגמד מחזיק פעמונים ביד שמאל וביד ימין. הוא קופץ מכתף לכתף, זה נראה לי מעייף. היי גמד נחמד, עצור ביקשתי, כי פיהקתי, כן, עייפתי. והגמד הנחמד עצר, רק הפעמונים המשיכו לנגן. פעמונים באוזן שמאל ובאוזן ימין. ואת מה שקרה אחר כך אינני יכול לספר. הצטער מפני שהגיע הבוקר. גמד המשאלות, כתבה
ריקי זקן. בכפר קטן, על הר גבוה, פזורים בתים, מעטים, מבודדים. בין עצים תמירים, עוצרי מילים, ירוקי עד. שם גר האישה, לבדה. בין חרקים וחיפושיות, בין פרפרי הלילה, בין פרות. משוחררות. יום אחד טיילה האישה ופגשה גמד, סיפר שבדרכו הוא עבד. אם תוכלי לעזור, אמר לאישה, אגשים לך כל בקשה. אוכל להעניק לך כל חפץ אשר נפשך בו חשקה. אך עלייך לזכור ולא לשכוח, לדבר אחד אין בין ידיי את הכוח. אמר הגמד לאישה, זכרי וחבל, אך אהבה להעניק לעולם לא אוכל. שמחה האישה ומאוד התרגשה, עברה לגמד. ובתמורה הוא הגשים לה בקשה ועוד בקשה. האישה התרגשה. העניק הגמד בית גדול עם רעפים, ממתקים ומאפים. שמלות נוצצות ואבני חן מחייכות. האישה ביקשה ומאוד התרגשה, הגמד הגשים לה כל בקשה. יום אחד כחול התעוררה האישה בביתה הגדול. ענדה יהלומיה, התכסתה בפרוות והחלה לבכות. שאלה את הגמד, מה שווה לי כל זאת, אם אין לי למי להראות? ביקשה האישה מהגמד, חבר אחד נחמד, שיבוא לבקר בכל יום, לומר לה שלום. אך הגמד אינו יכול להעניק אהבה, זה הכוח היחיד אשר אין בין ידיו. אמר הגמד, זה הקסם היחיד שעליו לקרות לבד. הקסם היחיד אשר עליו לקרות מעצמו. מצטער, אמר הגמד, בקשי לה כל דבר אישה, אגשים לך כל בקשה. זכרי וחבל, אך אהבה להעניק לעולם לא אוכל. האישה ירדה מנהר, עזבה את הכפר. את הכל היא עזבה והלכה לחפש אהבה. שמחה האישה ומאוד התרגשה.
גמד בארץ השמש. כתבה ריקי זקן. אל ארץ השמש הגיע גמד. לילות כימים הוא צעד וצעד בשביל ישר אחד, והגיע אל ארץ השמש. אז מה אם הוא גמד קצת? שכחני, יש לו הרבה חיוכים. אז מה אם הוא גמד? מעט חולמני, אוהב הגמד לצעוד בדרכים. הגיע גמד אל ארץ השמש, הוא פגש את השכפים. הוא ביקש לעוף כמותם, לעוף מעל הים, כמותם, כמו השכפים. הגיע גמד אל ארץ השמש, הטובה, המנומשת, וקיבל את אשר ביקש. אז מה אם הוא גמד מעט חושש? הוא הגיע אל ארץ השמש וקיבל את הכנפיים אשר ביקש. לעוף איתם, לעוף מעל הים, כמותם, כמו השכפים. גמדי החוטים. כתבה ריקי זקן. היום אלמד להכין צמידים לבד, בלי עזרה של אף אחד. יש לי חוטים צבעוניים, הוצאתי את כולם, הנחתי אחד ליד השני. ניסיתי לבחור צבעים לצמיד המיוחד שלי, ואז אוי, זה נורא, הביטו מה קרה, כל החוטים נראים עכשיו כמו כדור חוטים אחד. לקחתי הכדור בידיי וניגשתי להוריי. אבא ואמא אמרו, אל תדאג. בלילה מגיעים גמדי החוטים, בפרימת קשרים הם אלופים. לך לישון כבר מאוחר, תכין צמידים יפים מחר. נכנסתי למיטה אבל לא הצלחתי להירדם, כי חיכיתי להם, חיכיתי לגמדי החוטים. חיכיתי וחיכיתי, פיאקתי וחיכיתי, התקרבלתי וחיכיתי, נעצמו עיניי וחיכיתי. פתאום, כמו משום מקום, ראיתי כובע קטן אדום, מציץ מאחורי הארון, רץ לכיוון החוטים שלי, אחריו רצים עוד שני גמדים. קופצים על כדור החוטים, וחוט אחר חוט אל מותניים הם קושרים. ומסתובבים, ומסתובבים, נראה כאילו הם רוקדים. נדמה לי שגמד אחד רץ לעברי. לא, זה אבא שהגיע להעיר אותי. צצתי מיד בחוטים, חוט ליד חוט, מסודרים. איבדתי
בארון הבגדים. לחשתי תודה לגמדי החוטים. היום אלמד להכין צמידים לבד, בלי עזרה של אף אחד. טוב, אולי רק קצת, בלי להגזים, מגמדי החוטים. ילד הקשת בענן, כתבה ריקי זקן. היו היה ילד קטן, לקח הילד תרמיל וסיפר לכולם שהוא נוסע. שאלו אותו לאן, ענה הילד לקשת בענן. צחקו כולם, אמרו לילד, מה תעשה כאשר תגיע לקשת? הציעו לילד, קח לך רשת. אך הילד אמר, לא לצוד אני נוסע, ורשת לי לא תסייע. אגיע לקשת, אגע בצבעים, אחזור לספר לכם מה הם עושים. הלך לו ילד קטן, צעד אל הקשת בענן. הנה הוא הגיע, הוא כאן. והצבעים מחייכים, מזמינים. הצבעים קוראים לילד שיתקרב, כל צבע אוהב. כל צבע מרשה להתקרב. חברים צבעי הקשת בעולמנו השלם, שלמים יחד בתוך קשת אחת. מחייכים, מזמינים. הילד נוגע והצבעים מוצצים, הצבעים נרגשים. חזר הילד וסיפר לחברים שצבעי הקשת עושים קסמים. והילד חזר ולכולם סיפר שיש לו תמיד קשת בחצר. וכולם מוזמנים לבקר. לגעת בצבעים ולספר אחר כך מה הם